אם לפני שנה היינו מדברים במונחים האלו אלף התחלות בנייה, אלף היתרים, כולם היו חושבים שזה מדע בדיוני, שזה uh, סרט, אבל uh, אלו הן עובדות. ולכן גם כל הניסיונות כרגע uh, לתדלק את היצרים, uh, לתדלק את המחאה ולדבר על הדיור, כל הליבוי פה של ההיסטריה, פשוט אין להם מקום. ראיתי כמה אנשי תקשורת שיוצאים מגדרם על מנת לגרור אנשים. אין להם, זאת התשובה. 69 אלף התחלות בנייה תוך שנה, 79 אלף היתרים, תוך חצי שנה אנחנו נוכל כבר לראות ירידה במחירי הדיור.